שאלה 19. חנה לויטן, שיקגו, אילינויס, ארצות הברית. האם לומר שמישהו נמצא בארצות הברית זה לא לשון הרע? אבל זאת לא השאלה. חברתי מספרת לי לשון הרע משמעותי על פלונית. ואני יודעת פרטים נוספים היכולים לשנות את מבטה על הסיפור. האם מותר לי להקשיב על מנת להוכיח לה שדבריה אינם נכונים? תשובה, כן. כיוון שמטרתך לשמוע לא תועלתה, שלא תא אחת. הרי הדבר מותר, ככל שמיעת לשון הרע לתועלת. כן, כבר יש לו שאלה. לשון הרע לתועלת זה לא בטוח שיהיה תועלת, אבל יש סיכוי שתהיה תועלת. אי אפשר להיות בטוח. אבל אולי, נקווה. אלא אם כן, אתה צודק, אתה בטוח מראש שזה לדבר על הקירות. אם כן, מותר ללחות לשון הרע וו דלת. לפעמים מצווה לשמוע. לא רק שמותר, מצווה. מה שאחד מספר דברי גנות על חברו, כגון שהוא משער, משער. זה לא בטוח, אבל השערה רצינית, שעל ידי שמיעתו את העניין בשלמות, היא אחר כך בכוחו להראות לפני המספר, או שאר השומעים, שאין המעשה חן, כמו שנאמר עליו. או שאר ענייני זכות. יש פה שני דברים. אני מדלבל פה במקורות. רכילות. בבאר מהם חיים, מותר לדבר רכילות כדי להקשיב, כדי להציל. כגון פלוני רוצה להרע לך. אז אם מותר לדבר רכילות כדי להציל, קל וחומר שמותר לשמוע רכילות כדי להציל. הוא מביא דוגמה. עבודה זרה י"ח עמוד ב'. אסור ללכת למושב לעצים של אקומז, של עובדי עבודה זרה. קרקז, שטויות, עניינים. אבל כתוב שם שהיו רבנים שהלכו. למה? צווח ומציל. הוא בא לשם וצועק לקהל, אסור, לא טוב וזה. אז הם מתפזרים. אבל הוא מקשיב? לא. זה כדי להציל. עכשיו הוא הוסיף עוד משהו בחפץ חיים. או שר ענייני זכות. הדבר הראשון הוא, האדם הזה הוא רע, הוא רע, הוא רע. לא נכון, אתה לא מכיר כל הפרטים. גמרנו. אלא בזכות הכוונה, זה יכול להיות שהוא דבר כזה, עשה דבר כזה, אבל הוא גם עושה דברים טובים. זה מורכב. לא לשפוט כל כך מהר. אז הוא מביא בהגעה עצה יעוצה בעניין. אם נכשל ביצור שמיעת לשון הרע, תכף יחפש עליו בכל כוחותיו זכות בפני המספר, וישתדל להוציא מה שיש בליבו עליו, ועל ידי זה יתקן את האיסור למפרע. כלומר, זה נכון שהוא שיקר, אבל הוא הציל וזה וזה. וכל זה בסתמה. אבל אם הוא מכיר את רוע טבעו של המספר, שכל מה שיכריעו לקו זכות הוא יגנה יותר,
אתה טוען שזה וזה, לא אמרתי כל מה שאני יודע, אז זה מגרה אותו עוד יותר. בוודאי השתיקה, בשעת מעשה, טוב יותר בזה. רק אחרי שהמספר הולך, הוא יגיד לשומעים, זה לא בדיוק כך. הוא חייב להגיד לשומעים. אם לא, הוא נתפס בדין של חבורת אנשי רשע ובעלי לשון הרע. בספר צבי לצדיק, קורות רבי צבי יהושע מיכל שפירא, רבו של הרב חרל"פ, ספר עליו, שערך רבינו הרב סעודה, יש בסוף קונטרס של הרב סימבר שפירא, למרות טהורות. כשמבזים תלמיד חכם, חייבים למחות. אבל אנחנו לא תמיד מוחים. כי אם אנחנו מוחים, המבזים יגידו, יבזו עוד יותר. לכן השיקול הוא לא למחות. כמובן, אלה שיקולים מסובכים. מתי למחות, מתי לא למחות. אם כן, אחרי זה עוד שאלה. אם אני מקשיב לשון הרע, לתועלת, או רכילות לתועלת, זה מותר. אבל מי שמקשיב, מלבד שהוא עובר על איסור לשמוע, הוא עובר לפני עיוור שהוא מכשיל את השני. ואותו דבר, אם אני מספר רכילות, היזהר, הוא? לא. אם אני אומר לו לשון הרע לתועלת, זה לא לשון הרע. אז כמו שמותר לי לומר, מותר לו להקשיב. כמו גדליהו מן אחיקם, שאמרו לו שהוא רוצה להרוג אותך, ולא רצה להקשיב, הוא היה מותר לו להקשיב, וגם עשה טעות שהוא לא הקשיב. אבל פה זה משהו אחר. כשאני מקשיב, אני עובר על לשון הרע. לשמוע לשון הרע. אבל אם אני מקשיב לתועלת, אני לא עובר. אבל הוא, כשהוא מספר, אני מכשיל אותו לספר. כי אם אני הולך, הוא לא יספר. אין גדר כזה לפני עיוור לתועלת. תירוץ. הוא דייק בלשונו ואמר, יתקן, ישתדל להוציא מה שיש בליבו עליו, ועל ידי זה יתקן את האיסור למפרע. כלומר, למפרע מתברר שלא היה כאן לשון הרע. אמנם זה שסיפר לשון הרע לא סיפר לתועלת, אבל לידי זה שהקשבתי כדי לתקן, אני הופך את זה לתועלת. זה חידוש גדול. הדין פשוט, אבל יש פה חידוש. זאת אומרת, זה לא מגדרי תשובה בלבד, אלא זה עקירה. מה למשל עוקר? נדר. יש התרה, הפרה. אני נדר לו לאכול עוגיות. הפרה, מעכשיו אתה יכול לאכול עוגיות. ועל מה שאכלת עד עכשיו אתה חייב. התרה עוקר את הנדר למפרע. לא היה נדר בכלל. אז מה שהוא אכל, הוא לא חייב. אדם נדר, עבר על הנדר בטעות, לא משנה, אם עושה התרת נדרים, זה הוקיר את החטא למפרע. אותו דבר כאן. אם הוא מקשיב כדי לתקן, הרי כשהוא מקשיב, הוא עובר לפני עיוור, כי הוא גורר את השני לספר, אבל הוא עוקר למפרע שמתברר שכל הדיבור היה לתועלת. זה
חידוש גדול. מי שימצא הוכחות יקבל עוגיה למפרע. שאלה הבאה. כן. כן, כן, כתוב. כתוב לומר לו, אני, גם מי שמספר, צריך לומר, אני מספר לתועלת. אבל מי שמקשיב, הוא רואה שהוא מקשיב לתועלת, כי הרי אחר כך הוא מנסה לתקן. אז זה, ממילא זה מובלע. לשון הרע לתועלת, זה כדי לנקות. פה. איך קוראים נייר תועלת? בתפשורתים, יש נייר תועלת. אז זה שמיעת לשון הרע לתועלת. הוא לא ידע את זה החפץ חיים. אני חרדי, זה לא לשון הרע, שלומד בישיבה חרדית, רציתי להתגייס, אך לא יכול לעשות קרבי, כי אני בן יחיד. יש דבר כזה. ההורים יכולים להתנגד. כן. ולתפקיד ג'ובניק, זה לא רלוונטי. כי אין שם צניות ופלוגה דתית חרדית. האם זה בסדר שלא להתגייס? תשובה. לא יודע אם זה נכון. אולי יש גם יחידות עורף שהן צנועות. צריך לבדוק. ב', נגיד שאין. נגיד שגם יחידות קרביות לא צנועות. האם להתגייס ליחידה לא צנועה, או לא להתגייס בכלל? תשובה. אם, שתי תשובות. אם לא נתגייס בכלל, הבעיה תיפטר. כי יהרגו את כל עם ישראל, ותחת האדמה... זה צנוע. מותר אפילו לקבור איש ובקבר הסמוך אישה, כי יש מחיצה. לכן, אם לא נתגייס, יהרגו את כולם, והבעיה תיפטר. זה תירוץ למדני. תירוץ למדני שני. בחור ישיבה חרדי, בצבא, שאל את רבו החרדי, יש נשים בצבא, לא צנועות וכו' וכו'. אמר לו רבו, ואתה חושב שאשת יפת תואר הייתה צנועה? והרי יש אשת יפת תואר. הרי זה תרגיל של הגויים. מביאים נשים כדי לפתות את החיילים. כמו בנות מדיין. ולהכשיל אותם. ככה עשו בכל הצבאות. ואתה לא יכול לומר לאויב, אויב, אני מוכן להתגייס לצבא שלנו, אבל בבקשה, תסלק את יפות התואר. אם לא, אני לא משחק. זה לא ילך. אז יש נשים יפות תואר, ויש בזה הכשלה, אבל זה מצווה. ומה נעשה? אומנם אשת יפתו זה מלחמת רשות. אבל לא אסרו. במיוחד לפי חידוש החזון איש, שמלחמת רשות הופכת למלחמת מצווה. הבנתם למה? כי הוא תוקף. אז האויב תוקף בחזרה. הגנה. הופך למלחמת מצווה. איפה החזון איש כותב את זה? הלכות נטילת ידיים. מה זה קשר לנטילת ידיים? כי פטרו מנטילת ידיים במחנה. עכשיו צריך חקירות. איזה מחנה? מחנה קדמי, מחנה עורפי, מלחמת רשות. חזון איש היה אנוס לעסוק בסוגיות המלחמה. בזכות הדין הזה. חכמים מראש ידעו. אם כן... יש אשת יפתו, מה אתה יכול לעשות? אפילו שואלים ירושלמי, האם כהן משוח מלחמה מותר
בשת יפה תואר. מכאן אתה למד ש... גם תלמידי חכמים צריכים ללכת למלחמה. כהן משוח מלחמה. כהן משוח מלחמה, הוא לא רב צבאי שאומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, יוצאים למלחמה, וחוזר למשרד לשתות קפה. לא, הוא יוצא עם כולם. זה חידוש של הרב רונסקי. רבנים צבאיים, רק רבנים קרביים שיוצאים עם החבר'ה. הוא כמעט הרגו אותו. כי הוא חיסל ג'ובים. ולחסל ג'ובים זה ביירק וליעבור. אבל הוא התעקש, ועכשיו אני חושב כמעט כל הרבנים הצבאיים, חוץ מוותיקים ותיקים, לא רצו לזרוק, הם קצינים קרביים, חיילים קרביים. הם יוצאים עם החבר'ה. אם כן, הוא אמר לו, מלחמה זה מלחמה. יש ישת יפה תואר, יש ישת יפה תואר. מה נעשה? ומה יעשה רופא? יש אישה, היא לא צנועה, אז הוא לא ירפא. פיקוח נפש. יום אחד הייתי בית חולים, ראיתי, איך קוראים לארגון? הצלה. ארגון. מה? איך? איחוד הצלה. רצים שני חבר'ה, חרדים, זקן שחור, מיל שחור, הכל שחור. רצים עם אלונקה, ובאלונקה. בחורה, לא לבושה. אם נכנסה עם קצרות, אם לא יכולו, אז מה? אז לא יצילו אותה. בוודאי, מה? יש אפילו גמרא. סוטה, כבית. הוא קבל, כבית. חסיד שוטה. אישה טובה בנהר, זה לא צנוע. נותן לה לטבוע. חסיד שוטה. תציל אותה. מה נעשה? אז פה, זה לא שאני הולך למלחמה כדי להציל אישה, אני הולך להציל כלל ישראל, אז יש אשת יפה תואר, שהיא לא צנועה, או יש חיילות לא צנועות. כמובן, צריך לפעול ולדרוש בחיל אוויר, וצריך לבחור את האישי, את היחידה הכי צנועה, בחיל אוויר, בחיל הים, עושים, לא יודע, תרגילי שחייה. תרגילי שחייה, חיילים, חיילות בים. אמרנו, עד כאן, עד כאן. אנחנו מודיעים לא ללכת לחיל הים. נגמר. אמרו, לא, סליחה, נתקן. טוב, אפשר ללכת לחיל הים. ומה הוא רוצה לשאול? אז גם יש יחידות יותר צנועות, פחות צנועות. צריך לבחור הכי צנוע. מי סיפר לי סיפור? תלמיד, לשעבר בישיבה. לא זוכר. אמרו לו לעלות לקומנד קאר, נהגת חיילת. אמר, אני לא עולה. למה? לא עולה, לא מסתכל על בנות. הקצין נורא התרגז. על ידו היה חייל, תל אביבי, עם שיער ארוך וקוקו וכולו, גם מילואימניק. אמר, אני יכול לומר משהו? כן. כל החיים שלי הסתכלתי על נשים. החלטתי להפסיק, מצאתי שידור והתחתנתי. אמר הקצין, בסדר, אל תעלה. מעניין. טוב. כן, יש לו שאלות. בדיוק עכשיו יש עתרו לבג"ץ לפני כמעט שנה כמה החלטות ושכל הצבא יהיה יחידה מעורבת אחת גדולה. ואם זה באמת יקרה, מה יהיה הדין? נו, על זה דיברתי. דיברתי בנבואה. אבל אם כל הצבא יהיה... אמרתי, שאלתי, מה יהיה אם כל הצבא יהיה? אז אמרתי, א', אם לא נלך, נקבר. פותר בעיית הצניעות. ב', הרב החרדי אמר, ומה אם כל צבאות האויב יש נשים? אז לא תלך? אני זוכר, הערבים עשו הפגנות, אלימות, איפה שאני גר, בבנימין. ומי שהיה צריך לפעול נגדם, הנחל החרדי. הם שמו בשורה הראשונה ערבים, נשים.
והנחל החרדי לא ידע מה לעשות עם זה. הלך המח"ט אל הקאדי או משהו כזה. מותר על פי הקוראן לעשות דבר כזה? הוא אמר לו, תן הוראה שיסלקו את הנשים. לא, זה קוראן מפורש. טוב, אין ברירה. אין ברירה, מה, את לא תלך לצבא, יהרגו את כולנו. אז דיברנו על זה. לו יצויר ואם ומה ומה. מה נעשה? ומה יעשה בן אדם שגר בבית ובבית לא צנוע? ואמא שלו לא צנועה? ואחותו? אז מה? הוא יעזוב את הבית? ומה יעשה אדם שאשתו לא צנועה? אשתי החליטה ל... מה אני עושה? דיברתי על הקירות. אז מה אני עושה? אז הוא מתגרש? לא, מה רוצים? אז לפעמים בחיים יש אילוצים. אני מכיר בחור. היה עובד במקום אחד, שם הייתה אישה, מחליפה כל יום בגד. אדום, כחול, ירוק וכולו. והוא עמד איתן, מכירים? לא? יוסף. אז לפעמים צריך גבורה, לפעמים. איזה חידוש למדני. לפעמים צריך גבורה. כן, מי רצה עוד לשאול? זה היה באופן עקרוני. איך היא תמצא? אבל בפועל ודאי זה לא כך. חייבים להתגייס. זה היה איום. איום. מותר לאיים. יש בחקירה בתוספות, אם מותר... איש עתיקתו, אם אתם שותקים, בסדר. אם לא... אז יש חקירה. אם מותר לאיים, לא לאיים. טוב, עד כאן הבחור החרדי, לא ידעתי שהוא שם לי פתקים. אין דבר, הוא לפי כל שיטות הפוסקים הוא יהודי.